התוכנית יומן הרצליה משודרת בחסות כל הרצליה, העיתון המקומי שלך עם הלוח הכי מוכר, 09-7634-555. שלום רב, אתם צופים ביומן הרצליה, מגזין הטלוויזיה הקהילתית בית פוסטר הרצליה. בשכונת יד התשעה חנכה העדה האתיופית מועדון קהילתי. יאיר פוני היה בטקס הפתיחה. היום חוגגים המועדון החדש, פתיחת המועדון החדש שקיבלנו אותו מראש העיר מר משה פדלון, והיום הפתיחה הרשמית. המועדון הזה, המטרה שלו, יש לו את הדברים המיוחדים של העדה האתיופית שנמשכים, כמו לימוד אמהרית, כמו אספה, כמו מבוגרי העדה שבאים מתיישבים ומסבירים לנו מה היה ומה לא היה, וצרכים מיוחדים. שוב, שיש איזה אירוע, בדרך כלל שבארץ אתם יודעים, הרבה מקומות באישור הממשלה נתנו להם כמועדון בגלל למנוע את החיכוך עם האוכלוסייה. והקשר ההדוק של הקהילה, אם קורה משהו, מכל הארץ מגיעים, מדרום, מצפון, כל אלפים של אנשים מגיעים. מחר או היום באתיופיה, היום. אז יפה, הוא חוגג שם ואנחנו חוגגים. אבל מה? אני בטוח שהוא לא קיבל אוכל כזה. זה בטוח. הוא אכל בייגלה ואנחנו אכלנו את האוכל שוחמן ושוחמן. באמת, אני רוצה באמת לאחל לעדה היקרה הזו, העדה המדהימה הזו, השתלבות, ואנחנו נמשיך לחבק אתכם. ואתם אנשים מדהימים, נהדרים, אל תשתנו לנו, תהיו, ואנחנו כחברה נעשה הכל למענכם. מגיע לכם, אתם אחד משלנו, ונעשה הכל למענכם. תאמר לי, יוסי, אתה דיברת על למנוע חיכוך מאוכלוסייה. אתה לא חושב שאם מקימים מועדון לאתיופים בעצם מונעים את ההשתלבות של האתיופים בארץ? לא, לא שייך, לא שייך. האינטגרציה המלאה יש במתנ"ס. הילדים לומדים בבתי ספר, באוניברסיטאות ואקדמיה, ובכל מקום יש אינטגרציה מלאה. פה פשוט את המורשת אנחנו צריכים להשאיר ליד התקף. למה זה חשוב לשמור על המורשת? אתם כבר עכשיו ישראלים בישראל. לא, תראה, אנחנו באים כל העולם, כל אחד יש לו את הקטע שלו, את המורשת שלו, הוא משמר, כמו המרוקאים יש להם את המימונה, אז לנו גם כן יש את המורשת שאנחנו רוצים להשאיר אותה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. בשכונת נווה עמל נערך סיור בכותרת בתים מבפנים. כתב יומן הרצליה השתתף בסיור.
18-19 שנה מתפלל פה. ועומד לידי הבן של המייסד. בשנת 52 זה התחיל בצריף, כן, ולאט לאט התחילו לבנות מבנה, כשכל פעם שהתרבו המתפללים הוסיפו עוד צד, כמו שהוא מגדיר, עוד חתיכה ועוד חתיכה. הייחודיות של הבית כנסת הזו היא מאוד מיוחדת. שום דבר לא התקדם במרכאות, הכל נשאר כמו שהיה, בית כנסת נטו, אין פה עניין של ועד, אין פה עניין של הנהלה. המחליט עד לפני 4 שנים, קצת יותר, היה מורי עזרי, בנו של אחד וככה הרצליה. כן, בנו של אחד התלמידי החכמים הגדולים בתימן, והיה לו נוהל מאוד מאוד ברור ומסוים. בית כנסת זה בית כנסת, זה לא מפגש חברתי. התפילה, תמיד היה אומר, זה לא מועדון. הלימוד זה לימוד. בחוכמה שלו, כשהיו אנשים משוחחים באמצע התפילה, הוא היה ניגש עם חיוך, בעדינות, והיה אומר, אולי תזמין אותו לכוס קפה בבית. בית הכנסת פעיל, אנשים מגיעים פה משהו בסביבות בערך 3:30-4 בבוקר, לומדים, ב-5 מתחילים תפילת שחרית. 5:30, אומרים. לאחר מכן שעה לפני מנחה באים ללמוד, מנחה ערבית, אחרי הערבית לומדים, והולכים הביתה. גם שבתות, גם חגים. שבתות, חגים, כל הזמן. שבוע, כן. כמה אנשים בדרך כלל כולל את הקהילה של בית הכנסת? הממוצע בשנים האחרונות משהו כמו 15 איש. מסיבה מאוד פשוטה. בחבר'ה הצעירים היום, הבית כנסת זה גם בית כנסת וגם מפגש חברתי. ופה זה בית כנסת נטו. הרעיון הזה מלווה אותי מאז שהגעתי, עברתי דירה לכאן לנווה עמל לבורחוב 44, והיות וזו הייתה חצר גדולה, בערך 0.5 דונם, והיא הייתה כאמור מטונפת וזנוחה, אז אני החלטתי להפוך אותה לחלקת אלוהים הקטנה שלי. ואז כאמור התחלתי לחשוב מה עושים עם המוח הקודח שלי. היות ואני קצת מתמצא בנגרות, הרכמתי פה את הפרגולה כאן וגם בצד האחורי של החצר, כמובן עם הדרכה של בעלי מקצוע. אז אם קיימת פרגולה, אז צריכים גם לייפות אותה. אז הנה, עיניך הרואות, חתכתי, הדבקתי, בכדי פשוט לתת צורה, וכמובן בהמשך גם הפרחים שעושים את שלהם. הייתה לי פה שכנה שהייתה מורה למלאכת יד, והיה לה גם בבית, היא פתחה סטודיו. אז אצלה אני קצת, לקחתי קצת שיעורים בתחום הפיסול. חלק שלה, חלק זה שלי. זו בעצם עבודה שמחייבת טיפול לא יומיומי, אלא במיוחד בימים של 50 צריך לשקוט מדי פעם, לעדור את בקיצור, המון עבודה, אבל אני עושה את זה בשמחה רבה, כי בצורה כזו אני פשוט מבריח את השעמום מעצמי. הרעיון נולד מהפרויקט של בתים מבפנים בתל אביב ובירושלים. נווה עמל היא השכונה הכי גדולה בהרצליה, והיא שכונה מאוד הטרוגנית, ויש בה ישן ליד חדש, ואוצרות חבויים ומעניינים. וסקרן אותנו לעשות דבר כזה גם כאן, גם אצלנו בשכונה. הרעיון היה גם להפגיש את הקהילה החדשה עם הקהילה הישנה,
להסתובב יחד ולחוות מקומות מאוד מיוחדים בתוך השכונה. עשינו בוקר כזה, שעכשיו הסתיים. בוקר קסום, ביקרנו ב6 בתים שונים, כל אחד מהם הציג זווית אחרת, אם זה זווית אדריכלית, ואם זה זווית יצירתית, ואם זה בית כנסת שנמצא בבית פרטי, או בית מלאכה של בונה כלי מיתר, של שוקי בוזוקי, שבונה בשכונה כלי מיתר למיטב האומנים בארץ ובחול. אני חושבת שחווינו מפגש מאוד מעניין, גם האנשים שהסתובבו בין הבתים, גם המפגש של הקבוצה עם הבתים עצמם, עם הבעלים של הבתים האלה. היה בוקר של כיף. בגן בן שפר מתקיים מדי יום ראשון חוג צ'יקונג במסגרת פעילות הקיץ נעים בעיר. היינו והתרשמנו. צ'יקונג זה אומנות סינית, זה רפואה בתנועה. אפשר לקרוא לזה אפילו מדיטציה בתנועה. זה חוויה שעוברת על כל הגוף מבחינה פיזית, מנטלית, כיף גדול. זה ריפוי, וזו תורה בת 5,000 שנה. כמובן הגיעה אלינו מסין. זה שילוב של האין והיאנג, שלמעשה זה הפכים שמשלימים אחד את השני. אנחנו מרגישים את זה, את הזרימה של הצ'י בגוף שלנו, במחשבה שלנו. חוויה וכדאי לנסות. אני מתעמלת כ5 שנים, וכל שבוע אני מרגישה יותר טוב, מחכה לשבוע שיגיע, שיהיה יום ראשון, ושנעבור את השיעור המדהים הזה עם עדי, שהיא שובה לב. אני מתעמלת כבר כמה שנים, מאז שיצאתי לפנסיה, כי זה בשעות הבוקר, אני נהנית לבוא לפה, פשוט לפתוח את הבוקר באווירה נינוחה, נעימה, אנרגיות טובות, חברות נחמדות. בריאות לנפש ולגוף. אנחנו באות עייפות, לפעמים ללא שינה, טרדות, דאגות הילדים, הנכדים, לכל העולם, אנחנו יוצאות מרחפות. אנחנו מתכנסים פנימה ונכנסים למהות שלנו ופשוט יוצאים מאוזנים. אנחנו לא יודעים את סוד הקסם, אבל זה קסם, ואנחנו יוצאים מאוזנים ומתחילים את השבוע בכיף וברגיעה. עד כאן יומן הרצליה. התוכנית שלנו משודרת בכל יום ראשון בשעה 10:30 בערב ובכל יום שישי בשעה 16:00 בערוץ 98. כמו כן, ניתן לצפות בנו בערוץ היוטיוב תחת הכותרת יומן הרצליה. תודה שהייתם איתנו, להתראות בפעם הבאה.